אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת הנרצחים ולרפואה שלמה לכל הפצועים ולשלום כל החטופים, בכלל לשלום כל עם ישראל בכל מקום שהם. אתמול הזכרנו, הרבי הביא באות א' אחד הפירושים על המאמר מים רבים, על הפסוק מים רבים לא יכלו לכבות את האהבה. והוא הביא את פירוש המדרש שאומר שמים רבים הכוונה לאומות העולם שירצו להשמיד את עם ישראל. מה נאמר לזכות עם ישראל? מלאך מיכאל, מלאכי השרת. בסופו של דבר אומר הקדוש ברוך הוא, אחות לנו קטנה. עם ישראל גם אם אין לו מצוות, כי גם אם הוא עני במצוות ודל במצוות, זה התינוקת הקטנה של הקדוש ברוך הוא. מה התינוקת? ההורים לא כועסים עליה כאשר היא לא עושה את רצון ההורים. ככה עם ישראל, גם אם חוטאים, הקדוש ברוך הוא מוחה להם. זה הזכות של עם ישראל. לכאורה, הפירוש הזה מדבר על גנותם של עם ישראל. אחות לנו קטנה, מים רבים, כל אומות העולם. מה בינינו בין עם ישראל? למה שמגיע להם ולנו לא מגיע? עד כדי כך שהקדוש הוא צריך לחפש זכויות, והזכות כאילו היחידה שהוא מוצא, שעם ישראל זה כמו התינוק של הקדוש ברוך הוא. עוד השנייה, הרבי מביא את הפירוש של הזוהר, כמו שהאדמו"ר הזקן מביא בתורה אור, פרשת תולדות, מה זה מים רבים? יהודי בתוך תוכו יכול לעורר כזאת אהבה לקדוש ברוך הוא, האהבה האמיתית שיהודי יכול להגיע. זה פלא פלאים שיהודי יכול להגיע לאהבה שכזאת. שמה? שאומר שכל העניינים הכי גבוהים בעולם, כל ההשגות, אין העולם הזה הגשמי, אין העולם הרוחני, גן עדן התחתון, גן עדן העליון, כל ההשגות האלוקיות, שום דבר לא ישווה, לא מספק את האהבה הזאת שיש ליהודי לקדוש ברוך הוא. הוא רוצה, אנא נשיא מלכה, הוא רוצה את הקדוש ברוך כבודו בעצמו, לא גן עדן התחתון, לא גן עדן העליון, מים רבים לא יכלו לכבות אהבה. שום דבר לא יוכל להרגיע את הצימון שיש ליהודי. לכאורה האות הזאת מדברת על המעלה של עם ישראל. תראי כמה שעם ישראל במעלה כזאת גבוהה, ששום דבר בעולם לא יכול לספק את האהבה שיש ליהודי לקדוש ברוך הוא. רק תורה ומצוות, רק תורה ומצוות, רק רצון הקדוש ברוך הוא, רק להידבק בקדוש ברוך הוא. אז הרבי אומר שזה לכאורה סותר, אבל הרבי הולך להוכיח שלא רק שזה לא סותר, אלא זה אחד מסייע לשני. וכאן הגענו לאות ג'. עוד ג'. להבין כל זה צריך להבין מאמר הז"ל בברכות. אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם. אתם עשיתם אותי אחד בעולם, אני עושה אתכם יחידים בעולם. אתם עשיתוני חטיבה אחת, מתי? כשאמרתם שמע ישראל, השם אחד. ואני אעשה אתכם חטיבה אחת, שאני אומר מי כעמך ישראל, גוי אחד. בשניהם נאמר אחד, השם אחד וגוי אחד. צריך להבין מה זה האחד הזה. הנה באחד יש ג' עניינים. הרבי מסביר שבאחד יש ג' עניינים. יש פה ספרים. פירוש הראשון, מדרש איתה אחד אין כיוצא בו. מה זאת אומרת אחד? אחד אין דומה לו. והרבי שואל, צריך להבין מהו השבח שאין כיוצא בו. זה כמו כאילו וכי יעלה על לב איש שיש כיוצא בו, צריכים לומר שאין כיוצא בו, שבאים ואומרים, הקדוש ברוך הוא אין כמוך, ברור שאין כמוך. הרי אתה חושב שיש משהו, אתה חושב שמישהו חושב שיש מישהו כמוהו, שאתה בא ואומר, כמעט כמוהו, והוא לא כמוהו? לא, ברור. איך אומרים? לא משאיר מקום לאף אחד אחר. אז מה החידוש שאתה אומר אין כמוהו? לכאורה זה לא שבח. זה פירוש אחד. אחד אין כמוהו. פירוש השני, עניין השני בהשם אחד, הוא דאית המדרש רבה. מאחד זכו ישראל לקריאת שמע, מאיפה המקור הזה שאומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? אומרים ממתן תורה. שמה? הקדוש ברוך הוא אמר שמע ישראל אנוכי השם אלוקיך. ישיבו ישראל השם אלוקינו. אז כאילו אנוכי השם אלוקינו השם אחד. מה זאת אומרת? לא יהיה לך ישיבו ישראל השם אחד. אז כאילו ההשלמה של שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, זה מדוע שיח בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל במתן תורה. כך הקדוש ברוך הוא אמר, שמע ישראל, אנוכי השם אלוקיך. אז הם אומרים, נכון, מסכימים, השם אלוקינו. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. ברור, השם אחד. אז מה זה הכוונה של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד פה במקרה הזה? מסביר הרבי שהכוונה כאן, אחד להוציא עניין עבודה זרה.
הכוונה לא לעבוד עוד מציאות אחרת כאלוקים. אין אלוקים אחרים. השם אלוקינו השם אחד, אין אלוקים אחרים. נקודה. אין אלוהים אחרים. אפשר אולי ככה להגיד. זה נקרא אחד, אין עבודה זרה, לאסור עבודה זרה. והשלישי, הפירוש השלישי הוא, השם אחד היא מצווה בפני עצמה, ככה מופיע במצוות האמנת אלוקות, שמצווה ליחדו, שזה מפסוק שמע ישראל. מה הכוונה? השם אחד, היינו להוציא מעניין השיתוף. וואו, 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 יעבדוך העמים. איזה זכות יש לי להגיש לך. אשריך, כל הכבוד. זה ההקשר של הקדיש. מה זה מצווה להוציא מעניין השיתוף? מה זה ליחדו? להוציא מעניין השיתוף. אנחנו בנקודה הזאת. עניין השיתוף. מה זה עניין השיתוף? שהם מאמינים שהקדוש ברוך הוא האלוקים, ואין כמוהו, כאילו הוא עונה על שני הקריטריונים הראשונים. הם לא חושבים שיש אלוהים אחרים, ברור. שני הקריטריונים הראשונים כאילו מתקיימים, אבל מה זה השלישי? יש לו שותפים. יש לו שותפים. כאילו העבודה קשה, כמו שעכשיו עשו ממשלת אחדות, שיהיו עוד כמה חבר'ה שיעזרו שוויון בנטל. זה לא עבודה זרה, זה לא שיתוף. אז מה זה שוויון בנטל? בא ואומר כאילו שלקדוש ברוך הוא לא צריך להתעסק בדברים הקטנים. הוא עזב את הארץ והשאיר את הניהול פה לאנשים אחרים, או השם ישמור למציאות אחרת, והיא יכולה לעשות. הם שותפים לקדוש בניהול העולם. זה נקרא עניין השיתוף, זה לא עבודה זרה, זה נקרא שיתוף. לא, יש עבודה זרה. לא, אז בוא נחלק את זה. זה אנחנו עושים עכשיו סדר. הרבי עושה לנו סדר. עבודה זרה זה אחד שעובד מישהו בתור אלוקים. הוא אומר, הוא האלוקים, הוא האלילים. השיתוף, אומרים, יש אלוקים, אבל יש לו שותפים. עכשיו אנחנו נדבר על זה. זה יפה, רגע. הוא אומר, הנה בוא נקרא אנחנו בהמשך. הוא אומר, הנה בני נוח. בוא נקרא על זה. רגע, בוא נקרא את זה. הנה בני נוח אינם מוזרים על השיתוף. גויים מותר להאמין להם בשיתוף. לא מוזרים על השיתוף. מותר להם לחשוב שיש שותפים. מה לעשות? שולחן ערוך. הגם שמוזרים על עבודה זרה. דברים שהם לא נכונים. הוא מלמעלה ואתה פה למטה. כן. גוי יכול לחשוב ככה. הם יודעים שאומרים את זה לצערי. אז בעיה. יהודי אסור לו. הגם שמוזרים על עבודה זרה. גוי אסור לו עבודה זרה. כשנצטווה האדם הראשון על זה, כמו שכתוב, ויצב אין וצב אל עבודה זרה, מכל מקום על השיתוף לא נצטווה. אנחנו שורה הראשונה למי שיש בעמוד נ"ג. רק ישראל נצטוו על השיתוף. ישראל אסור להם גם השיתוף. ברוך אתה העולם שהכל נהיה בדברו. מה ההפרש בין עבודה זרה ושיתוף? מה ההפרש? מה ההבדל? עבודה זרה הוא דקרי לאלוקה דאלוקיה. הוא אלוקי אלוקים. זאת אומרת, הוא אלוקים, אבל גם יש לו אלוקים אחרים. אז הוא אלוקי אלוקים, כן? ויש אלוקים אחרים. אז אני עכשיו עובד את האלוקים האלה, אז זה אל האדמה, אל הירח, אל השמש, אל הבננות, אני לא יודע מה, כל מה ש... וכן, כן, הוא אלוקי אלוקים. הוא מעל כולם, אבל אלה אלוקים אחרים. כן, עבודה זרה, זה עבודה זרה. זה השורש לעבודה זרה. גוי אסור לו להאמין בזה, זה עבודה זרה. מאיפה זה נובע? מאיפה זה נובע שבעצם גוי, המחשבה הזאת בעצם, לא הגוי, כן? המחשבה הזאת שיש מה שנקרא אלוהים אחרים, בנוסף לקדוש ברוך הוא. והם אחראים, כל אחד אחראי על התחום שלו. זה נקרא שיתוף. לא, זה נקרא עבודה זרה. שהם לא אלוהים. הם שרים בממשלה, אבל יש להם יכולת בחירה. אבל הם לא מודים בזה. מה פתאום? מי לא מודים בזה שיש על האלוהים שלהם עוד אלוהים. זה כבר עבודה זרה של ירדה והשתרשה והפכה להיות עוד יותר גרועה.
אבל השורש של עבודה זרה, זה הולך על הרבי לדבר, זה היה בדור אנוש, שהם עשו טעות, שהם חשבו שהקדוש ברוך הוא באמת הכי גדול, אבל הוא נתן לפקידים שלו לנהל את העולם, ואת הפקידים האלה צריכים לעבוד אותם. וזה עבודה זרה, שאתה עובד מישהו אחר מלבד הקדוש ברוך הוא. זה עניין של כל האסטרולוגיה וכל חוכמת הכוכבים. גם, כן. אצל כל אחד, כאילו. אנחנו פה מדברים על... ואז המאמר הזה. אנחנו יורדים פה לדקויות יותר קטנות. בוא נבין מאיפה זה הגיע, המחשבה הזאת. מאיפה זה הגיע, אוקיי? מסביר הרבי ככה, אומר ככה, דיני רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. מה זאת אומרת? שאין אומרים, שהגויים אומרים, שהוא רם וניסה, כן, רק על השמיים כבודו, רם על כל גויים השם, הקדוש הוא תשמע, הוא כל כך גדול, כל כך קדוש, כל כך עליון, שלא מתאים לו שהוא יתעסק בדברים הקטנים. מי יחיה, מי ימות. תחשבו על זה, אנחנו כמה? 14 מיליארד, 15 מיליארד. אנחנו כוכב אחד מבין מאות אלפי, אם לא מיליארדי כוכבים, ובורא עולם, הם באים ואומרים, בורא עולם, בטח, אבל לא מתאים לו להתעסק. הוא גבוה, הוא לא שייך. זה כמו המנכ"ל של, אני יודע מה, ראש הממשלה התעסק, מי מחלק את התה בעיריית שדרות. מה באמת? זה לא שייך לזה. זה הסיבה. הרי זה השפלה, אבל הוא אומר, אבל הנבראים, התחתונים והשפלים, הרי זה השפלה לגביו, להשגיח עליהם, ועזב השם את הארץ בידי הכוכבים מערכות השמיים. הוא השאיר את זה בידי מישהו אחר שינהל את העסק. הוא לא צריך לנהל את העסק, הוא יצא לחופשה, ברא את העולם והלך לחופשה. הוא לא צריך להתעסק עם זה, זה לא מתאים לו, זה השפלה בשבילו. למה הם חושבים ככה? זה לפי סבירתם שהתאבו את העולם בדרך עילה ועלול. זאת אומרת שהקדוש הוא ירד ממדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, וככה הוא עד שירד למדרגה שברא את הכוכבים, את השמש, את המלאכים, ירד עוד מדרגה, ברא את השמיים ואת הארץ, ירד עוד מדרגה, ברא את הבן אדם, עוד מדרגה בעלי חיים, אחר כך עוד מדרגה, היא ברא את זה, עוד מדרגה, עד שברא אפילו את הסטרה אחת, את הרע, את הדברים. כל פעם, זה כאילו עילה ועלול. אבל יש מדרגות שקרובות אליו, ויש מדרגות שרחוקות ממנו. לכן עולמות העליונים קרובים אליו, ועולמות התחתונים רחוקים ממנו. לכן איפה הוא צריך להיות? העליונים. בעליונים. מה זה העליונים? בשביל... הוא לא אומר. איך? הוא לא אומר מה זה העליונים. לא, הם באים ואומרים מה זה העליונים? עולמות רוחניים, אלוקיים, מלאכים. כאילו לא מתעסק עם הבן אדם. כן, אין לייזר. כן, הוא גם לא שולט אפילו מרחוק, לא? יש לו מה שקרוב אליו. זה בגלל שהם חושבים שכל העולמות, כל ההשתלשלות, כל בריאה, כל היקום, כל העולמות הרוחניים, הגשמיים, נבראו בדרך של עילה ועלול. מה זה עילה ועלול? ירדתי עוד מדרגה, הקדוש הוא ירד עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. אז יש מדרגות קרובות, יש מדרגות רחוקות. אז מה הוא זה כמו שתבוא ותגיד, אוקיי, ראש הממשלה, אנחנו מהדוגמה הזאת, הוא מלך, יש לו את הממלא מקום שלו, את הסגן שלו, ויש מתחתיו את השרים, ומתחתיהם את המנכ"לים, מתחתיהם יש את העוזרים פרלמנטריים, מתחתיהם יש את הזה ואת הרמטכ"ל, יש מתחתיו סגן הרמטכ"ל, יש את אלוף הפיקוד, הדרום, הצפון, חיל האוויר, מתחתיהם יש מפקדי גדודים, מפקדי חיל, מפקדי זה, מפקדי זה, מפקדי זה. אז תגידי, בקבינט מי יושב? כל הממקפים שכל אחד יש לו 20 חיילים? לא! מי יושב? מפקדים, רק האלופים, רק מפקדי החילות, חיל האוויר, חיל הים, זהו. הם אומרים ככה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אמנם הוא אין כמוהו, והוא ברא את הכל, אבל מי הכי קרוב אליו? איתם הוא יושב ומתייעץ, איתם הוא מדבר, איתם הוא משגיח, ומי הם? כאילו בוא נגיד, עולמות עליונים, מלאכים. אבל הבעיה שאלה גויים את החוש הזה שנקרא אמונה. יש להם חושים שמה שהם רואים זה מה שיש, מה שהם לא רואים, לא רואים. נכון. עכשיו אנחנו מדברים שגם בהבנה שלהם, נכון, אני מסכים. אין להם את היכולת, נכון. אז אנחנו מדברים אבל על ההבנה שלהם, איך שהקדוש הוא ברא את העולמות. הם באים אומרים שהקדוש הוא ברא את העולמות
איך אומרים, זה כמו, היה פעם מכשיר, אני לא יודע, לא, היום יש לדים, אי אפשר לעשות את זה, עמעם אורות. היית רוצה שהאור יהיה יותר נמוך, היית מסובב איזה כפתור כזה, והיה דימר, עמעם אורות, אנחנו בלשון הזה. הדימרים, נכון? השפה המקצועית, כן. אז הוא אומר, אתה 100 ואט, אני אעשה כזה, מוריד 80, 70, 60, דימר, עמעם אורות. אתה זוכר שעשו לי בבית ספר התיכון שלמדתי, בתרגיל הראשון לבנות דימר. בסך הכל נגד עם שינוי, שאתה יכול לשנות את אתה מגדיל התלכדות, מקטין התלכדות. כן, בדיוק, הנה, זה הכל. אז באים ואומרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, איך? הוריד טיפונת מעצמו, 90% ברא את העולמות. הוריד טיפונת, ברא מלאכים. הוריד טיפונת, ככה כל פעם. אז מה הכי קרוב אליו? הכי קרוב אליו. תגיד, אוקיי, אז העולם הזה התחתון לא שייך אליו, זה לא קרוב אליו. יש משהו? יש משהו. זה גוי אבל, כן? זה מחשבה של גוי. אני רוצה להוסיף, מה שאנחנו מאמינים, שיש בו עוד מלבדו ורק, אז כביכול, על מה אנחנו נלחמים? מה אנחנו מועילים פה בסיפור? זה שני דברים שונים לחלוטין. עכשיו, אנחנו הולכים להסביר באמת איך הקדוש הוא ברא את העולמות. זה לא קשור שגם אם הוא ברא את זה בדרך של צמצום ודילוג, הקשר הוא קשר על ידי תורה ומצוות, אתה כן מתקשר אליו. אתה מדלג על כל הפערים האלה. הפערים האלה זה רק אור הממלא, אבל הקשר לעצמות ומהות, בטח. על ידי תורה ומצוות אתה מתקשר לעצמות ומהות. אני היום, נכון, בתחתית המדרגות מבחינת חיות רוחנית, מבחינת היכולת שלי להשפיע בעולמות, זה ברגע שאתה מקיים תורה ומצוות, אתה מתחבר לעצמות ומהות, ממש. לא כל המדרגות האלה. אז מה הדעה הנכונה? אוקיי? אומר ככה, לפי סברתם, התהוות העולם בדרך הילה ועלול. שזהו בחינת ערך. מה זה ערך? לכל מדרגה יש לה ערך למדרגה הקודמת, גם כאילו למדרגה העליונה יש לה ערך לקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא מינוס. יש תת אלוף, זה תת הקדוש ברוך הוא. יש דרגה שהיא סגן הקדוש ברוך הוא. כאילו. כן אומרים שמיים, היינו נבראים עליונים. אין בערך להשגיח עליהם. אז הקדוש הוא מנהל, איפה הוא מנהל? מנהל את היקום. תחתיו יש 200 רבבות מיליונים של כוכבים. זה ההשגחה. השמיים העליונים, עולמות העליונים, זה ההשגחה. אבל עלה קטן שנופל ומתגלגל לכסות איזה תולעת, זה לא השגחה. למה? כי זה לא מתאים לו להתעסק בדברים שכל כך רחוקים ממנו. אבל העלולים השפלים, כאילו התוצאות, עלול זה תוצאה, זה, כן? סיבה זה עילה, עלול זה תוצאה. אינם בערכו להשגיח עליהם, רק עזב הארץ וכל אשר בא, מה? בידי כוכבים באחות השמיים. הוא מינה את זה, אתה תהיה אחראי על המלפפונים, אתה תהיה אחראי על הקישואים, אתה תהיה אחראי על הבננות, ואתה תהיה אחראי על... וכמה מלאכים. כן, בדיוק, סרטי. זה העבודה זרה. הוא לא מתעסק, הוא לא מתערב להם. מצידו בא ואומר שידבירו את איטליה. יש כאלה שאומרים שהכוכבים מנהלים את העולם. זה עבודה זרה. לגמרי כפירה. זה עבודה זרה. ויש כאלה שאומרים שיש אלוקים, אבל הוא נתן את העבודה... גם כן עבודה זרה. זה גם כן עבודה זרה. זה עבודה זרה. אוקיי. אבל באמת אינו כן. אומר הרבי, ברור שזה לא ככה. המקביל לשבת המשפיע לראות בשמיים ובארץ. הכוונה בשבילו, בשביל הקדוש ברוך הוא, גם השמיים ושמי השמיים וגם הארץ בשבילו היינו אח. זה זל וזך, זה כאילו אותו דבר, זה לא משנה. לא עולמות עליונים, לא עולמות תחתונים, כולם רחוקים ממנו, אין סוף, אין ערך, אין בכלל מה להשוות. וגם השמיים עם השפלה לגביו, כי התהוות אינה בדרך הילה ועלול. זהו, נקודה. ההתהוות היא לא בדרך הילה ועלול. ההתהוות היא לא בדרך הילה ועלול. הבנת את זה, דורון? ההתהוות היא לא בדרך הילה ועלול. הקדוש ברוך הוא דילג, הקדוש ברוך הוא צמצם. זאת אומרת, מהקדוש ברוך הוא אין מדרגה שהיא קרובה אליו, שהיא עם אמת אורו. זה היה צריך להיות צמצום שלו בערך. אין הילה ועלול. התהוות לא בדרך הילה ועלול.
בדרך הילה ועלול לא היה אפשר להיות אפילו מדרגות יותר עליונות, אפילו עולמות העליונים, אפילו עולם האצילות, אפילו כתר, אפילו אור אינסוף, כן? אפילו הדרגות האלה שאנחנו מדברים עליהן בחרדת קודש, זה מדרגות שבעילה ועלול לא יכלו להיווצר. אין מדרגה שמוגבלת שהיא משהו פחות מהקדוש ברוך הוא. גם כל מדרגה שהיא מוגבלת או מוגדרת היא באין ארוך נמוכה מול הקדוש ברוך הוא. זה לא משהו שנוצר ממנו. זה לא עילה, הוא לא עילה ועלול. עילה ועלול זה מדרגות. יש מדרגה ראשונה, אני מגיע למדרגה שנייה על ידי מדרגה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, ככה אני מגיע. אין מדרגות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אפילו בין קטע, אפילו באור אינסוף לבין הקדוש ברוך הוא. אור אינסוף זה הגדרה, מוגדר, נקודה. עצם זה שיש לו הגדרה, הוא והקדוש ברוך הוא, זה לא עילה ועלול. זה בין ארוך. זה הטעות שלהם. לכן גם בשביל הקדוש ברוך הוא, המדרגה הכי גבוהה והמדרגה הכי תחתונה, שניהם רחוקים ממנו בדיוק באותה מידה. כמו תבוא ותגיד, אוקיי, כמה זה מיליון מתוך אינסוף? מה, כמה זה מיליון? אינסוף פחות מיליון. כמה זה אינסוף פחות אחד? גם כן אינסוף. ושניהם רחוקים באותה מידה. גם מציאות האור הוא דווקא על ידי הצמצום שהיה באור אינסוף. אפילו מציאות האור שיהיה אור. אור אלוקי. שיהיה אור אלוקי זה צמצום. צמצום זה לא ירידה קטנה. זה לא השתלשלות. זה לא עילה ועלול. זה צמצום. אנחנו אומרים, מישהו היה חייב, היה איזה טייקון, היה חייב 5 מיליארד לבנק. עשו לו תספורת. מה זה תספורת? במקום 5 מיליארד, 5,000 שקל. איך הגעתם 5 מיליארד? זה לא שילם, כי אם הוא ישלם, זה לא ייגמר לעולם. זה לא תספורת, זה קרחת, כן? אצלנו זה תספורת, זה קרחת. יש כאלה שקוראים לזה קרחת, איך קוראים לזה תספורת? לנו לא עושה תספורות. איך הוא אומר? זה נקרא צמצום. זה נקרא צמצום. אוקיי. אז למה? אז הקדוש ברוך הוא עשה את זה מצד אחד, הוא אומר לך רק אני, רק פה, רק שם. מצד שני, הוא אומר לך, אתה תהיה מחוכך עם כל הדרגות האלה. אתה רבי בן דיין, מה אכפת לך מה הוא אומר ואיך הוא יגיד? אבל לא, הוא מכניס אותך אבל לפינה. נכון, זה העבודה, זה הנחת שלו. בתחתונים, הכי תחתון שאין תחתון למטה ממנו, ושמה אני רוצה שתעשה מה שאני אומר. זה ניסיון. יש מנהלים, איזה, ואל תחשוב שאני לא מנותק ממך. העלה הקטן שנחת לך היום על הראש שיצאת מהרכב, זה לא מלפני 6,000 שנה שבראתי את העולם, עשיתי איזו תוכנית שהעלים יפלו אולי במקרה. לא, זה העלה הזה, זה התכוונתי בדיוק העלה הזה שיפול עליך. אני איתך כל אורך הדרך. תחזיק חזק עלה קטן שלו. תחזיק חזק. אומר ככה, גם מציאות האור היא דווקא על ידי צמצום שהיה באור אינסוף. האור הכלול בעצמותו אינו בחינת אור כלל. יש פה כמה שורות, איזה קטע שמאוד מאוד עמוק בחסידות. הוא בא ואומר כמה מושגים בחסידות. אפילו האור שכלול בעצמות ומהות, שהוא מקור האור, שם הוא לא נקרא בשם אור. המנורה הזאת שיוצאת מהמנורת להט. אין! הוא לא נקרא בשם אור. המנורה הזאת שיוצאת מהמנורת להט, היה פעם מנורת להט. מה זה מנורת להט? שיש פתיל שלוהט, הוא נשרף, הוא כאילו מתלהט, הוא נשרף. ומהשריפה שלו נהיה את האור. זה מנורת להט. מזרים חשמל דרך הפתיל הזה מתלהט ונהיה. אתה רואה, תגיד, האור הזה שבחוץ, אני לא אומר, אבל גם בפנים יש את האור הזה בצורה אחרת, בצורה של שריפה מסוימת, בצורה של מדורה מסוימת. אז יש אותו באיזושהי צורה. האור הזה שיצא ממדורה, אתה לוקח ממדורה, מדליק משהו, אז האור, השמש, קרן שמש, נמצאת בשמש. היא נמצאת שם באיזושהי מהות של קרן שמש. האור שיוצא מהפנס, הוא נמצא שם באיזושהי צורה, במקור האור. האור שיצא מהקדוש ברוך הוא, כאילו מעצמות ומהות, שם הוא לא נקרא אפילו בשם אור. שהוא שם הוא לא אור, זה כמו עניין של המשל השם. נכון, גם שם הוא לא אור. אתן לכם דוגמה. טיפה בים.
האם הטיפה הזאת נמצאת בים? בטח שהיא נמצאת בים. תראה לי אותה איפה היא נמצאת. וזה גם לא אותו דבר כמו... ברור שהים הוא סופי. דורון, טיפה בים. אתה יכול להראות לי איפה הטיפה, הוצאת אותו מהים, הנה טיפה. הוצאתי מזלף טיפה. איפה היא בים? היא שמה. תראה לי איפה היא. לא, אין לה שם טיפה אפילו. היא שמה נמצאת, אבל אין לה שם טיפה. אז גם האור הזה, האור אינסוף, הכי גבוה. אומר שהוא בקדוש ברוך הוא, בעצמות ומהות, אין לו אפילו שם אור. מציאות שאנחנו אפילו לא יכולים להגדיר אותה, מה המציאות הזאת. אבל היא כוללת הכל. האור כלול בעצמותו מבחינת אור כלל, כמו שכתוב בזוהר, דלאו הינו נאורין. הוא לא שייך לאורות. כמו שכתוב בספר של בינונים, בשער הייחוד והאמונה, פרק ג', משל אור וזיו השמש בשמש שאינו עולה בשם אור וזיו כלל. זאת אומרת, הקרן השמש היא בשמש, אמנם אתה תגיד, יש שם משהו דומה, אבל הקרן הזאת היא הספציפית, בתוך השמש, נעלמת, לא קיימת. שרגא בתיארה. אבל זה שרגא בתיארה, אתה יכול, אני מחזיק את הנר. כמו שאני אגר גרגיר מלח ואשים אותו בים המלח. ים המלח, הנה בבקשה. לכן, עוד יותר אפילו, גילוי הקו מאור אינסוף נקרא יש מאין. מה זה גילוי הקו מאור אינסוף? אנחנו באים אומרים, המשל הזה של האריזל, כן, שהקדוש ברוך הוא היה מלא כל החלל, צמצם עצמו, עשה מקום חלל פנוי, מגילוי אלוקות, המשיך קו בתוך המקום פנוי, ושם הוא ברא את העולמות. מה זה הקו הזה? הקו הזה שחט אלוקות מהמעטפת. חבר'ה, אם אפשר, אנחנו באמצע שיעור, כן, אם אפשר, המעטפת הזאת, אומר, הקו הזה זה גילוי אלוקות. אז הקו הזה, גילוי הקו הזה, הוא נקרא, הרי גילוי הקו הזה מאיפה? זה הקו שממשיך מהמעטפת. זה גילוי האינסוף בדרגה הכי גבוהה ששייך לעולמות. גם היא התחילה מהעיגול הזה של הצמצום. אומר הרבי, אומר, גם גילוי הקו, גם ראשית הקו, גם היא מול העיגול, אומר, זה נקרא יש מאין. הוצאתי את זה משם, משכתי את זה משם. זה אור שלה, הוצאתי משם. זה כמו טיפה מהאוקיינוס. זה לא שייך אפילו, זה אין אפילו מה להשוות, זה יש מאין. כאילו שם, זה בכלל באין ארוך. אוקיי? אז זה לא עילה ועלות, זה לא יכול להיות עילה ועלות. לכן גם אדם קדמון, נקרא אדם דבריאה דכללות לפי שיש שם מבחינת הכלים. מה זה אדם קדמון? זה ראשית גילוי אלוקות אחרי הצמצום. זה נקרא אדם דבריאה דכללות. זה גם כן שייך לבריאה. מה זה בריאה? יש מאין. אפילו תבוא תגיד, זה דרגה של גילוי של אלוקות, של אין סוף והכל. אין אפילו שם שמות של הדרגות שיש שם. קוראים לזה אדם קדמון. אני לא שומע המילה. יש בבריאה כבר יש כבר משהו של בריאה. זה לא כמו באצילות. הרבה יותר. לא. שנייה, אנחנו מדברים, זה נקרא בריאה בכללות. זה מושג בקבלה. אתה מכיר את עולם הבריאה, אנחנו מכירים עולם הבריאה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שזה נקרא בריאה דפרטות. אבל גם לפני שהגענו לעולם אצילות, היה מה שנקרא אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, דכללות. זה בכלל לפני שהתחילו העולמות שאנחנו קוראים להם אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אומר, גם הקו הזה, שממנו התחיל אור אין סוף להשפיע ולהעיר בעולמות, עוד לפני שבכלל שהיה עולם האצילות, אומר, גם הקו הזה, ההתחלה שלו, נקרא יש מאין. והוא זה נקרא אדם דבריאה דכללות. זה זה נקרא, זה לא אדם וזה לא עולם האצילות, זה עוד לפני שנבראו העולמות, עוד לפני שהיה כתר, זה נקרא רגע, מהאור סוף הזה נברא העולם? אחרי שעבר עוד יותר השתלשלות נברא ממנו העולמות. זה לא אותו דבר. זה לא, עוד יותר פחות. קדימה? פחות, כן. אז זה נקרא אק, זה מושג בקבלה שקשה מאוד להסביר אותו ככה בשליפה, אבל זה, גם שם יש בחינת כלים, ולכן זה נקרא בריאה בחינת חדשות דבר, כמו שכתוב במקום אחר. זאת אומרת, אפילו האור הזה, זה כמה קטעים קשים, ואחר כך הרבי חוזר ללשון החסידות הרגילה. הוא אומר, אפילו הדרגה הזאת, אתם תתקלו את זה בעזרת השם, במאמרי חסידות שנקרא... אדם קדמון זה עולם. לא, אדם קדמון זה לא עולם.
זה לא עולם. זה נקרא ראשית התגלות הקו. זה נקרא, עוד אין עולמות. העולם הראשון זה נקרא עולם האצילות. וזה אחרי כתר. ולפני זה יש קו, ולפני זה יש תחילת הקו. ותחילת הקו זה נקרא אק. זה נקרא מחשבה קדומה דאק. זה תחילת הקו. זה אחרי הצמצום, זה האור הכי גבוה ששייך שממנו ירד האורות לעולמות. הדרגה הזאת היא נקראת מול האור אינסוף שצומצם, נקרא יש מאין. זה הדרגתו של האדם הראשון לפני החץ. זה הרבה יותר גבוה, זה עוד יותר גבוה, זה הרבה יותר גבוה מהכל. זה האור הכי גבוה שיש, אנחנו מדברים עליו שאחרי הצמצום, הוא מול האור שלפני הצמצום, כמו יש מאין. טוב, אנחנו נמשיך מחר, בעזרת השם.